ואנחנו ממשיכים עם הצעת החוק הזאת, וליוזמה הזו שותפות גם משפחות שכולות שיקיריהן נרצחו בפיגועים, ואת פורום המשפחות בוחרים בחיים שמו מלווה תנועת אם תרצו, ובין החברים בפורום אלון נווה, ששכל את אשתו אילנה, אשתו נרצחה בפיגוע במתחם שרונה ביוני 2016 בתל אביב, ואלון איתנו עכשיו, שלום לך, לילה טוב. שלום אמיר. אלון, למה היה חשוב לך לבוא לכנסת היום? היה חשוב לדבר עם הח"כים, לשכנע אותם שהצעת החוק לא נשמע בית למחבלים היא חשובה לא רק למשפחות השכולות, לכל עם ישראל. איך בעצם מתנהל הדיאלוג הזה שאתם, המשפחות השכולות, עם כל הכאב, מגיעים לכנסת ביום הטעון והמורכב הזה ומנסים לשכנע באיזה מילים את חברי הכנסת? יש חברי כנסת שהיו איתנים בדעתם, שכן, לא היינו צריכים אפילו לשכנע אותם כמו אורן חזן ואחרים, ויש כאלה שהתנדנדו, ופה היה החשש שלנו, שהם השתכנעו לא להצביע, וברגע שהם ראו אותנו, אנחנו חושב שהשפענו עליהם כן, כן להשפיע לטובה, לטובת העונש מוות. כן. הייתה טענה בשבוע שעבר שנשמעה כלפי שר הביטחון אביגדור ליברמן, שאולי משתמשים במשפחות השכולות, עושים עליהם סיבוב למשהו שאתה יודע, אפשר ליישם אותו גם היום במסגרת החוק הצבאי, אם רק מבקשים כמובן מראש. לא חושב, אני חושב שאם החוק הוא קיים, אבל אם יעשו לו כמה תיקונים ושיהיה מוגדר ושהח"כים ושיש רוב, יותר קל לבצע אותו. ואנחנו לא באנו לשכנע את המחבלים שיושבים בכנסת, באנו לשכנע את היהודים, את הח"כים היהודים. הם, הכל שלהם היה יותר חשוב לנו. אלון, אני רוצה, דיברנו כאן בפעם האחרונה לפני קצת יותר מחודש, כשבאת לבית המשפט להכרעת הדין של המחבלים שרצחו את אשתך אילנה, זכרה לברכה, ועוד שלושה אזרחים באותו פיגוע. אלא מעמד המאוד טעון הזה אז בבית המשפט. מה שהיה בבית משפט ולראות אותם שמשם הם הולכים לחיות את החיים שלהם ומשם הם הולכים גם לשקם את החיים שלהם. ראיתי היום כתבה דווקא מיהודים אם תרצו שהוא שלח שרוצחי משפחת פוגל קבלו 250 מיליון שקל מהרשות, וזה כסף שהמדינה שלנו תיתן להם. פה זה המחדל. 250 תולעים לאכול אותם מתחת לאדמה, ולא 250 מיליון שקל לקבל. ואתה אומר בכל מפגש כזה של בני המשפחות השכולות, שמלווים את המשפטים האלה של אותם מחבלים, המחשבה על כך שבעצם האנשים האלה במובן מסוים ממשיכים בחייהם כרגיל היא מטריפה את הדעת. נכון, הם יודעים שהם ייתנו להם כל איזה פרק זמן להתייחד ולהביא עוד מחבלים לעולם. יש את השיטה הזאת של הדלת המסתובבת, כמו רוצחי ששחרו מחבלים בעסקאות. ברוך מזרחי, כן. שהם בעסקת שליט. הם יודעים שלא תמיד, ועונש מוות הוא כן מרתיע, בניגוד מה שחושבים האחרים. לפחות הרוצחים של שרונה, הם רצו לעשות את הפיגוע בקרון של רכבת. הם ידעו שהקרון סגור ולא היה להם לאן לברוח. אז הם חששו למות, הם חששו שיהרגו אותם. ואני חושב שזה כן ירתיע עונש מוות. כי לא אנחנו בחרנו בטרור, כמו ש... חשב מי שחשב שאנחנו היהודים, העם שלנו בחר בטרור, מקרה אחד עשו אותו של דומה שאנחנו הרוצחים היהודים. מי שבחר בטרור זה הם בחרו בטרור, והם צריכים לתת לזה את העונש. אלון, אני רוצה בכל זאת לסיום לדבר איתך על קרן האור הגדולה בחייך, ואלה כמובן הבנות שלך. ובשבוע שעבר חגגת בת מצווה לביתך מוריה המקסימה, ו... באתי בהזמנתך לאירוע הזה, והיה מאוד, מאוד מרגש. היה, תודה שבאת וכל מי שהגיע. הוא היה אירוע מרגש מאוד, אבל
פה זה הניצחון האמיתי שהראינו לכולם שהחיים כן ממשיכים, והחיים לא נעצרים, ואנחנו שמחנו, ואתה ראית שמחה גדולה הייתה, והבנות שלי היו מאושרות, וכל מי שהיה שם היה מאושר, וזה מה שנותן לנו כוח להמשיך. אף אחד לא הצליח לעצור אותנו, אף אחד לא עשה את זה פרעה בתקופת התנ״ך, ולא היטלר לפני כמה שנים, ולא עכשיו המחבלים יעשו את זה. אנחנו עם הנצח, אנחנו עם קיים לנצח נצחים, וזה מה שיהיה. לא נווה, תודה רבה שבאת אלינו. תודה, תודה אמיר, עלה טוב.